טוב, חברות מעוניינים האלה, משעממים. אתם תצאו לטיול עם פונגוס. אנחנו נצא לטיול באחו. אני די, אבל זה זול. פונגוס, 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 פונגוס. וואי וואי. מה זה באתי בסרט שלי? אמרתי השלום, זה נבז לך. אני רק רוצה שתבינו מה הוא עושה, הוא כאילו... שלום, חבר! שלום! יש פה אנשים שאני לא מכיר, אבל... פונגוס! פונגוס! יוצא למשימה! פונגוס! לא יותר מדי אבל, זה אחרי זה מאבד את העניין. היום. זה לא יכול להיות שהוא לא שיכור. אני אומר לך שזה פונגוס. לא יכול להיות.